שלום, אני ורד, מרפאה בעיסוק במכון לריפוי בעיסוק במרכז רפואי העמק. בשבוע הראשון, אחרי הניתוח בשד, את עשה להרגיש כאב ונפיחות שעלולים בעצם להגביל את התפקוד שלך, ונתן לתך כמה טיפים לאיך אפשר לתפקד בשבוע הראשון. מאוד חשוב כן לנסות ולהשתמש ביד שבצד המנותח כבר מההתחלה, לנסות ולחזור לתפקודים בסיסיים שאת רגילה לעשות תוך שימוש בשתי הידיים, את הכל בהתאמה להנחיות הרפואיות. אפשר וכדאי להשתמש ביד שבצד המנותח גם בלי להזיז את הכתף לתפקודים בסיסיים. למשל, לתחצח שיניים, להסתרק, לשתות, לאכול, אפילו להכין איזושהי ארוחה קלה שכוללת חיתוך, רק מה שחשוב זה להימנע מפעולות שהן חוזרניות. בלבוש חולצה, אנחנו נכניס לשרוול קודם את היד בצד המנותח ואחר כך את היד השנייה, ובפשיטת חולצה ההפך, קודם את היד שבצד שלא מנותח ואחר כך את היד שבצד המנותח. אם יש לך נקזים, חשוב להשאיר אותם בגובה שהוא נמוך מאזור הניתוח כדי לאפשר את הניקוז. אפשר או לתלות אותם על המכנס או על החולצה, או אפילו לשים אותם או בתוך כיס או בתיק קטן. את החזייה כדאי לסגור מקדימה ואחר כך לסובב לאחור, ועם השיפור בתנועתיות יד, אפשר לנסות ולסגור את החזייה מאחורה. לפני הרחצה, כדאי לתכנן ולארגן את כל החפצים מראש שיהיו בהישג יד, ואם את מרגישה עייפה, כדאי מאוד גם להתקלח בישיבה. כן להימנע מהרמה של משקל כבד, לבקש עזרה בניקיון, בטיפול בילדים, בבישול מורכב. מאוד חשוב להימנע מתנועות שמעייפות, שהן חזרניות, לכן לא לשאוב אבק ולא לקרצף דברים. כדאי מאוד לצאת להליכות שהן קצרות וקלות, ואם היד כואבת בהליכה, אפשר להכניס אותה לכיס. אז מתי בעצם אפשר לחזור לנהוג? ברגע שתוכל לעשות את כל הפעולות שכרוכות בנהיגה בצורה שבטוחה. להסתובב, לסובב את ההגה, בלי שיהיו לך כאבים חדים. חובה לחגור חגורת בטיחות, גם אם היא גורמת לך לאי-נוחות באזור החזה. תזכרי, ההחלמה מהניתוח לוקחת זמן וזה טבעי. לכן כן חשוב לבקש עזרה כשאת צריכה ולהשקיע את האנרגיה בדברים שהם משמעותיים לך. קחי את הזמן, אל תקבעי יותר מדי פעולות באותו יום. תפזרי אותם לאורך השבוע. תתני לעצמך מספיק זמן כדי לסיים את המטלה מבלי שתצטרכי למהר. תכנון מקדים. לפני שאת מתחילה לעשות איזושהי פעולה, תרכזי קודם את כל המצרכים. אם תהיו מאורגנת, את תתעייפי פחות. תשתמשי במכשירים שיכולים להקל עלייך, למשל מכשירים חשמליים או יאה עם ידית ארוכה. ודבר נוסף, צרי לעצמך מנוחות לאורך היום. אל תחכי שתתעייפי. כל שעה בערך 10 דקות. טיפול בצלקת. לאחר חודש וחצי מהניתוח, במידה ומתפתחת במקום הצלקת נוקשות, התעבות, גירוד או מתח שעלול להגביל את טווח התנועה, בקשי לרופא המשפחה שלך הפנייה לטיפול בצלקת במכון לריפוי בעיסוק. בחודש הראשון מהניתוח, המטרה שלך לחזור לתפקוד בסיסי מלא וטווח תנועה מלא ביד. לכל שאלה או התלבטות, מוזמנים לפנות אלינו.